ניסו בשבילי הוא לא רק חבר, הוא משפחה. למרות השטויות. מה אתה מתכנן? למרות שלפעמים רק בא לי להיכנס בו. רוצה להיות עבריין נמלט? אני אעשה בשבילו הכל. וזאת הבעיה הכי גדולה שלי. ממש כל מילים שלא עולים אותך בטעות, אה? יא רגע, ניסו. סוסי פרק, סדרה חדשה מהראשון בפברואר, רק לילדי הוט בערוץ זום. מה שבא לכם.